היי כולם, כאן מיקה, המדריכה שלכם בפראג, והיום אני אענה לכם על אחת השאלות הנשאלות ביותר, איך לנסוע בתחבורה הציבורית. אז קודם כל, תחבורה ציבורית פה נהדרת, חשמליות ואוטובוסים 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ומטרו נוסע כל יום, 7 ימים בשבוע, כל יום עד שעה 12, 12 ורבע, משהו כזה. איך קונים כרטיסים? כרטיסים קונים לפי זמן נסיעה, ואפשר לקנות אותם או בקיוסקים, איפה שמוכרים עיתונים, או בתוך החשמלית עצמה, או בתוך תחנת מטרו במכונות צהובות. עכשיו, כרטיסים הם לפי זמן, זה אומר, יש כרטיס של 30 דקות, 90 דקות, כרטיס יומי ו3 ימים. עכשיו, ברגע שניקבתם את הכרטיס שלכם, קניתם כרטיס וניקבתם אותו, מרגע הניקוב, בוא נגיד קניתם כרטיס יומי, יום שלם 24 שעות אתם יכולים לנסוע בתחבורה הציבורית הקיימת, מטרו, אוטובוס, לעבור לחשמלית, לא מנקבים שוב, רק פעם אחת. ואני אסביר לכם איך לקנות את הכרטיס בתוך המטרו ואיך לקנות בתוך החשמלית. חשוב לציין שבחשמלית עצמה, יש שם מין סיכון כזה, כי בחשמלית עצמה יש רק מכונה אחת לקנות את הכרטיס, ואפשר לקנות את זה רק בכרטיס אשראי, ובמידה ונכנסתם לתוך החשמלית ויש פקח ולא הספקתם לקנות את הכרטיס, יש סיכון שתקבלו קנס, אז את זה צריך לקחת בחשבון, בסדר? ואני עכשיו אראה לכם איך קונים את הכרטיס בתוך החשמלית עם הכרטיס אשראי. טוב חברים, אני בתוך החשמלית, בתוך החשמלית יש את המכונה הזו, וזה במקרה שהספקתם לקנות את הכרטיס בתוך הקיוסק, מחוץ לחשמלית, את הכרטיס, סימן של החץ, מכניסים לתוך הקופסה הזו, מנקבים ונוסעים. במידה ולא קניתם ולא יצא לכם לקנות את הכרטיס, יש את המכונה הכתומה באמצע החשמלית, יש רק מכונה אחת, ופה אפשר לקנות רק עם כרטיס אשראי. חשוב לציין, לא מקבל כל כרטיס אשראי, לכן הנה, אני לוחצת את הזמן הנתון של הכרטיס, 30 דקות לדוגמה, אני לוחצת, אני שמה כרטיס אשראי, ויצא הכרטיס. במידה שקניתם את הכרטיס בתוך החשמלית, לא צריך שוב לנקב אותו, כי כבר הזמן הנקוב על הכרטיס עצמו. טוב, אני בתחנת מטרו, ובוא נגיד שאנחנו רוצים לקנות את הכרטיס בתוך המכונה הצהובה הזו. אז אני לוחצת על השפה שאנחנו בוחרים, אנגלית, באטיקטס, לחצתי, ובוא נגיד שקנינו, שאנחנו רוצים לקנות כרטיס של חצי שעה, 30 דקות, לחצתי על הכרטיס, ויש לכם אופציה לשלם במזומן או באשראי. באשראי אני פחות ממליצה כי זה לא מקבל כל כרטיס אשראי, לכן אני לוחצת פיי קאש וזורקת כאן את המטבעות. זרקתי ויוצא לי הכרטיס ונותן לי עודף. זהו, זה הכרטיס. מה שחשוב לנקב את הכרטיס עם הסימן של החץ. אז הנה, הכנסתי את הכרטיס, והנה מרגע הניקוב, חצי שעה אנחנו יכולים לנסוע חשמלית, מטרו, אוטובוס, לא משנה מה, חצי שעה, לא מנקבים עוד פעם, מרגע הניקוב הכרטיס הזה תקף. טוב חברים, אז למדתם איך לקנות כרטיסים בתוך החשמלית ובתוך המטרו. טיסו בתחבורה, היא נוחה, היא זולה ובעיקר הכי מהירה. ואני מקווה שעזרתי לכם לפחות קצת עם הסרטון הזה. נסיעה טובה, ולהמשך הטיפים והמלצות תמשיכו לעקוב בדף הפייסבוק שלי פראג עם מיקה.